las palmas. ¿Están listos a comer jalón? לארונות לזה של שלום אדוני. להיכנס לארונות של לחדרים, אבל לפני שאתה נכנס, תן לו פה ניגוב טוב, אודי. תוציא לו את השואב, פנה לו את העניינים, שהבחור יעבוד פה. נערכנו לו את הבריאות, בחור צעיר, בין 30 כבר הבריאות שלו עלה. 34, סליחה, טעיתי, אל תיפגע. אודי, מה זה הצבע קצת, הכיפני צבע? פה בחורה, פה נמצא. כן, גברת, אנחנו מפריעים לך במשהו? לא, נמצא. נמצא, אנחנו מנקים פה. קח את זה. לא, זה חצה לחשוב. מה אכפת? את יודעת שמנקים. זה שלוחים אנשים פה. כן. תגיד לי, מה זה זה? זה קומדיה או ניקיונות? כן. Thank you.